הייתי רוצה לשתף אתכם בשאלה, כי השאלה במידה מסוימת חביבה עליי, יותר, לא יותר, אבל לפחות כמו התשובה. הפרשה שלנו מתחילה בויהי בשלח פרעה את העם, ולא נחם אלוהים דרך ארץ פלישתים, כי קרוב הוא. כי אמר אלוהים פן ינחם העם בראותם מלחמה, ושבו מצרימה, ויסב אלוהים את העם דרך מדבר ים סוף, וחמושים עלו בני ישראל מארץ מצרים. הפשט הפשוט לפי רש"י, שבעצם לא נחם אלוהים דרך ארץ פלישתים. אומר רש"י, ולא נחם, לא נהגם, כמו לא נחה את העם, בהתהלכה תנחה אותך. פירוש, הקדוש ברוך הוא רצה לקחת את כלל ישראל דרך ארץ פלישתים. אם אני מבין נכון, זה להגיע איכשהו ממצרים לרצועת החוף, וברצועת החוף להיכנס לארץ ישראל. אבל כל זה, הקדוש ברוך הוא החליט שזה לא רעיון טוב. כי קרוב הוא. כי אמר אלוהים, פן ינחם העם בראותם מלחמה ושבו מצרימה. אומר רש"י, כי קרוב הוא, ונוח לשוב באותה הדרך למצרים. זאת אומרת, אם הם ילכו עד קו החוף ומשם דרך ארץ פלישתים יבואו לארץ ישראל, יכולים באמצע לחזור מצרים. למה? בראותם מלחמה, כגון מלחמת וירד המעליקי והכנני, אם הלכו דרך ישר היו חוזרים, ומה אם כשהקיפם דרך מעוקם אמרו ניתנה ראש ונשובה מצרימה, אם הולכים בפשוטה על אחת כמה וכמה. אז זאת אומרת, לא רצינו ללכת, יש בכל לא רצה להוביל אותנו מהדרך, היא כי קצרה, ישרה, נוחה, כי היינו רואים את המלחמה, את מלחמת העמלקי, זאת אומרת המלחמות של קדם ארץ ישראל, או המלחמות של, והכנעני, גם של ארץ ישראל, ואז כלל ישראל היו חוזרים אחורה למצרים. אז עכשיו הקדוש ברוך הוא סיבב, ומה? ויסב אלוהים את העם דרך המדבר ים סוף. אז הוא סיבב אותם בכלל בדרך אחרת, ולקח אותם לכיוון ים סוף. ואני הקטן שואל שתי שאלות, שהם אחת. לכאורה, הסיבה שהקדוש ברוך הוא לא לקח את עם ישראל דרך עץ פלישתים, כי הייתה לקדוש ברוך הוא תוכנית. מה הייתה התוכנית? לקבל את התורה, את זה דבר הוא אמר בפרשת שמות. על ההר הזה תעבדו את האלוקים. אז זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא היה תוכנית בכלל להגיע למדבר סיני, כדי להגיע להר סיני ולקבל את התורה. אז מה זאת אומרת? אם לכאורה היה צריך להיות כתוב, ולא נחם אלוקים דרך ארץ פלישתים, כי קודם צריכים לעבור דרך הר סיני לקבל את התורה. כי כשעוברים דרך ארץ פלישתים, מיד מגיעים לארץ ישראל. זאת שאלה אחת. שאלה שנייה, שהיא באותו סגנון, רואים מה קרה אחר כך בהמשך הפסוקים, שהקדוש ברוך הוא יש לו תוכנית. מה התוכנית? דבר על בני ישראל וישובו ויחנו לפני פי אחרות, בין מגדול ובין הים, ואמר פרעה לפני ישראל, נבוכים הם בדבריה, וחיזקתי את לב פרעה ורדף אחריהם, והכבדה בפרעה ובחוב חילו, וידעו מצרים כי אני השם, ויעשו כן. ואז הוא לוקח אותם לים סוף, ושם המטביע וכו' וכו'. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא יש לו תוכנית להטביע את מצרים, באופן של וידעו מצרים כי אני השם. ואני מוסיף עוד, הרי כתוב שם, ראתה על הים, ראתה שפחה על הים, מה שלא ראה יחזקאל בן בוזי. זאת אומרת, היו שם מראות נפלאים, מראות אדירים. זאת הסיבה שהקדוש ברוך הוא לקח, הוא עשה את כל המהלך הזה של קריאת ים סוף, כדי שיהיו שם מראות נפלאים, דברים מרוממים, ומתוך זה ימשיכו הלאה לארץ ישראל. אני חוזר על השאלה בקיצור, לכאורה בפשט הפסוקים כתוב שהתוכנית המקורית הייתה לקחת את עם ישראל דרך ארץ פלישתים, ישר לארץ ישראל,
והסיבה שלא, בגלל שעם ישראל היה רואה מלחמה וחוזר אחורה, ואני שואל שלכאורה הסיבות, הסיבה היא אחרת. בגלל קריאת ים סוף, שהוא רצה לעשות קריאת ים סוף, עם כל המראות האלוקים, וגם עם מתן תורה. אחרי שנים, שהייתי כמובן חוזר על השאלה הזאת בפני חבריי, אז אחד מחבריי הראה לי חזון איש, באגרות שלו שמתייחס לשאלה. מכל מקום, ננסה אנחנו לומר סיבה, הסבר לדברי התורה כמובן, אבל גם, אני מודה, רק בשאלה שקשורה לפשט הפסוקים אצלנו, שלכאורה פה משמע שהייתה פה תוכנית גדולה לעשות את קריאת ים סוף, כדי להטביע וידעו מצרים כי אני השם. על השאלה הזאת אני רוצה, על מעמד הר סיני, הרי התוכנית הייתה גם לתת מעמד הר סיני, על זה אין לי תשובה. אני אשמח לשמוע תשובות בבני החבורה הקדושה. אבל מכל מקום, אבל אחרי הכל גם קריאת ים סוף, אז זה יש לי תשובה, בעזרת השם. בעצם, אם אנחנו רוצים טיפה להעמיק בקשר שבין עם ישראל לקדוש ברוך הוא, ממה נובע הקשר ומהו אותו קשר בין עם ישראל לקדוש ברוך הוא? פשטם של דברים, אנחנו רואים את זה בהליכה במדבר. היה מן, היה ענני כבוד. זאת אומרת, הם ראו שכינה. ראו שכינה באופן הכי יוצא מן הכלל. היה סלב, היה מן, היה ענני הכבוד, סוכות. הם ראו שכינה בעיניים פקוחות בצורה הכי פשוטה. וזה החיבור העצום בין עם ישראל לקדוש ברוך הוא. שאלת ביניים, האם זה האידיאל? או זה רק, תסלחו לי על ההגדרה, בדיעבד. פירוש, האידיאל הוא לא שהקדוש ברוך הוא יעשה ניסים עד בלי די, ואנחנו נראה אותו בעיניים פקוחות ובשריות, אלא שהקדוש ברוך הוא ינהל אותנו על פי הטבע, ודרך ההתנהלות הזאת נראה בדיוק אותו דבר את הקדוש ברוך הוא. אם ככה דברים, אז עכשיו מובן פשט בתורה. עם ישראל היו בדרגה, שאם היו לוקחים אותם דרך ארץ פלישתים, הנה חינמי. הם לא היו צריכים את קריאת ים סוף. מה ראו בקריאת ים סוף? את השם. אם הם היו רואים את זה לבד, הם באמת לא צריכים את הסדנה הזאת של וידעו כי אני השם. היו עוברים באמת דרך ארץ פלישתים לארץ ישראל, והיו חווים את הקדוש ברוך הוא בדיוק כמו אילו ראו את קריאת ים סוף. אבל, אומרת התורה לא ככה. הקדוש ברוך הוא חשש שבדרך הם יחששו מהמלחמות ויחזרו אחורה. זאת אומרת שהם לא בדרגה רוחנית גבוהה. אם עם ישראל חושש ממלחמות, זאת אומרת שהוא לא רואה את הקדוש ברוך הוא בכל פינה, בכל צד, ושאל, אם ככה, אז הקדוש ברוך הוא מבין שצריך להעביר אותם פה סמינריון, שבסוף יתברר שהוא לוקח 40 שנה. אבל זה היה סמינריון ללמד אותם לחיות את הקדוש ברוך הוא, נכון. זה היה מין בועה, זה היה מין חממה, ששם היו ניסים ונפלאות, אבל זה לא צורת החיים הנורמלית. צורת החיים הנורמלית זה בדיוק הפוך, לחיות את הטבע ולראות דרך הטבע כל רגע ורגע את הקדוש ברוך הוא. מעין מה שדיברנו בסעודה השנייה בשבת. וממילא לפי זה מובן. שבעצם עם ישראל היה ברמה נמוכה. אבל הקדוש ברוך הוא חשב, טוב, אם הם ברמה נמוכה, בוא נעשה להם פעילות שתרומם אותם ותגדל אותם באופן שכשהם יגיעו לארץ ישראל, הם כבר יהיו בדרגה שכשהוא חורש וקוצר, אז הוא לא רק חורש וקוצר, הוא לא רק זורע. תוך כדי זריעה הוא מתחבר לריבונו של עולם. כן, הוא רואה בזריעה, הוא רואה בקצירה, הוא רואה בשתילה של העצים, בחזקה שמחזיקים את הקרקע, הוא רואה את גילוי השם. כן, כמובן צריך להיות ברמה,
הוא כל דבר, וואי, איך העץ הזה גדל? מה, זרעתי זרע, הוא נרכב, איך פתאום נהיה לי עץ? וואי, גילוי השם ממש, ממש דברים נפלאים. איך אני חי, איך אני שותה, איך אני חי. כל ההתנהלות בארץ ישראל היא בצורה טבעית, אבל היא מדגשה חשובה מאוד. בצורה טבעית, באופן שגם דרך הטבע מתחברים ומתקשרים ומתרוממים לקדוש ברוך הוא. ומי שמעיין, לעניות דעתי, מי שמעיין בהלכות מלאכים בעניין המשיח, אומר הרמב״ם, לא יהיו שם. מצד אחד, הדעת תגדל, וכולם ידעו את השם. מצד שני, אומר הרמב״ם, הכל יהיה נורמלי, הכל נורמלי, לא יהיה שום שינוי. נו, היא גופה קשיה. אם לא יהיה נורמלי, אם הכל יהיה נורמלי, אז כמו שהיום יש כופרים, ויש כל מיני אנשים שמאמינים שליש ורביע, אז גם אחר כך יהיה, אז איך פתאום כולם יאמינו? תשובה, הדבר היחידי שהקדוש ברוך הוא צריך לעשות, כדי שכולנו נאמין ונהיה מרוממים, זה פשוט לפתוח לנו את הלב. זהו. ברגע שריבונו של עולם פותח לנו את הלב, נותן בנו רוח ממרומים, עכשיו כל דבר שאנחנו מסתכלים יכולים לראות את הקדוש ברוך הוא. זה בעצם ימי המשיח. לחיות אותו דבר, ככה אומר שמואל וככה הרמב״ם פוסק, שהכל יהיה נורמלי, הכל יהיה אותו דבר, אבל רק באופן, בצורת ההסתכלות שלנו. צורת ההסתכלות שלנו תהיה בצורה של לראות את הקדוש ברוך הוא בכל מקום, בכל אתר ואתר, אפילו בטבע הכי פשוט. אני רוצה לקחת את זה, רבותיי, אם אפשר עוד שתי דקות, רוצה לקחת את זה לעוד מקום. הרבה פעמים, באופן כללי, בעולם הישיבות, בישיבה שלנו, חבר'ה מגיעים לכל מיני צמתות שצריכים להחליט, בין אם זה מה ללמוד, בין זה האם ללמוד, בין זה אם זה להתחיל את השליחות מחוץ לישיבה וכו'. כל פעם, לפעמים אנשים נמצאים במקומות כאלה שצריכים להחליט. לא אספר לכם סיפור, אבל מסיפור אחד בישיבה למדתי שהרבה פעמים החלטות מסוימות, עם כל הסברות וכל השכל, אבל בשורשם מגיעות מזה שהבחור הוא לא כל כך מחובר לעולם רוחני וללימוד. ולכן הוא חושב את אותם מחשבות, אותם צדדים, ובאמת הם צדדים, אבל אם היית יותר מחובר לא היה לך שאלה. היה לך ברור מה לעשות. ולכן פעמים שאני מבקש מאנשים שרוצים להכריע הכרעות גדולות, האם לעזוב את הלימוד, או לעשות את השליחות שלהם, או את מה שהם צריכים, או רוצים לעשות, בבקשה, אל תחשבו על זה תוך כדי שאתם קצת, אני ראיתי את זה כמה וכמה פעמים, שכשאין חברותה, בחורצ'יק יכול, אחרי חודש, חודשיים, שלוש, להפסיק להרגיש טעם בלימוד. ואז, פתאום מתחיל לחשוב מחשבות, שלא חשב אותם קודם. האם אני צריך לעשות כך, האם אני צריך לעשות אחרת, מה קרה? שום דבר לא קרה. רק זה שהוא פחות מחובר ללימוד, כי שלושה חודשים בלי חברותה. ואני ראיתי את זה כמה וכמה פעמים. וזה תמיד אצל הבוגרים, כשהוא לא מוצא חברותה, תמיד מקנן בי החשש והפחד, שמה זה יימשך, ואז פתאום הוא יתחיל, שוב, דברים שהוא לא חשב לפני כן, אם הוא חשב מראש, אני בא לפה לשנה, שנתיים, שלוש, בסדר, זאת התוכנית. אבל לפעמים הוא משנה תוכנית, כי הוא מרגיש פחות טעם בלימוד, ולמה? כי הוא פחות מחובר. ואז הוא אומר כל מיני סברות, שהסברות מצד עצמם, באמת יש מקום לחשוב לכאן או לכאן, אבל אם היית מחובר, אז היה אחרת. רוצה אני לומר בעצם, שגם בפרשה וגם בחיים היומיומיים, לפעמים החיבור והקשר לקדוש ברוך הוא ולתורה, הם מעצמם, בעצם פותרים לנו כמה וכמה בעיות, ברגע שאדם מחובר ונמצא במקום מסוים, אז השאלות לפעמים הן לא שאלות, והתשובות הן ברורות.